חי ספמי, חי ספמי, לא התגלחתי מלא זמן, חי ספמי, חי ספמי, עוד שנייה השפם יגיע עד לכאן, חי ספמי, חי ספמי, אני הבקריר וזה שפם אבות, חי ספמי, חי ספמי, הבנתם? שפם אבות, כאילו אבות קרירים, כי אני הבקריר, החי ספמי, איזו הלצה, הבעיה שהשפם מפריע לי לאכול, חי ספמי, חי ספמי, הוא סופג מלא רוטב כמו בובספוג גדול, חי ספמי, חי ספמי, אז כנראה שאגלח אותו בקרוב, חי ספמי, חי ספמי, ואז גם אני אראה יותר טוב. חי ספמי, חי ספמי.